ועוד יותר אתם מוזמנים לאספה כללית ולחוות את הדברים בעצמכם. רק כדי להצביע או להיבחר אתם צריכים להיות חברי עמותה ולא ידידי עמותה, קחו את זה בחשבון. טיפה על שינויים שהיו בעמותה. אז דורון אפק סיים את תפקידו קצת אחרי הכנס לשנה שעברה. דורון א' היה ממקימי עמותה וחזר לוועד לכהונה של כמעט שנה, ועדיין עוזר לנו בייעוץ. ורמון אגמון החליט לאחרונה גם לסיים את תפקידו אחרי 4 שנים בוועד, ומגיעה לו תודה רבה, זו תקופה מאוד משמעותית. אדיר אברהם החליט להישאר ברשימות תפוצה ולשנות הרשימה, והוא עבר מוועדת הביקורת אחרי 6 שנים, שזה כמעט מהוועדה הראשונה, והצטרף לוועד, ואני חושב שמגיע לו מזל טוב ובהצלחה. גם דותן מזור סיים, והצטרפו אלינו נדב ויניק ומשה נחמיאס. שתכירו את השינויים בעמותה, למרות שאולי באופן ישיר זה לא נוגע לכם, אבל אם אתם צריכים משהו מהעמותה שתדעו למי לפנות, אם יש איזה עניין שהם חושבים שדורש טיפול ברמת ועדת הביקורת, אתם מוזמנים, זה בדיוק תפקידה. קצת על מה קורה בהמשך. דבר ראשון, מתוכננים לנו עוד כנסים ועוד מפגשים. ראיתם מקודם את הסעיף של עתיד בשקף של הכנסים, ויש לנו עוד דברים על הפרק, זה לפחות העתיד הקרוב. אנחנו מאוד מקווים להרחיב את העזרה לקבוצות נוספות בתוך הקהילה, בכל דבר שאנחנו יכולים. יש כאלה שפונים אלינו, תשמעו, אנחנו צריכים להרים אתר, תעזרו לנו, לפעמים זה מתוך משאבים של העמותה, לפעמים זה פנייה לגורם חיצוני שיעזור, כל דבר שאפשר בכיף. אחד הדברים שאנחנו רוצים לנסים עליהם דגש זה הנושא של שיווק. יש פה כמה רולאפים בחוץ שנעשו במימון העמותה או בעזרת העמותה, תלוי מה. הדפסה של כרטיסי ביקור, של מדבקות, כל דבר שאתם רוצים כדי לעשות רעש שקשור לאיזשהו פרויקט קוד פתוח, אנחנו נשמח, לדעתי זה אחד השימושים הכי טובים של הדמי חבר שאנשים נותנים, וזה גם משהו שבדרך כלל, בעיקר כשזה דברים שמחלקים, גם חוזר לקהילה וכולם נהנים. מבחינת סעיף נוסף שאנחנו מתכננים לשנה הבאה, לשנה הקרובה בעצם, אנחנו די מודדים את השנים בין אוגוסט פינגווין לאוגוסט פינגווין, אנחנו מדברים בעיקר על ממשל זמין, רשות פטנטים, מכרזי ממשלה ושיתופי פעולה. אם נוכל, בשנה האחרונה יש המון רוח גבית ממיקי איתן ומכל הנושא של שיתוף הציבור שמתחיל לאמץ קוד פתוח, וזה מאוד חיובי, יש וורדפרס, יש דרופל, יכול להיות שיהיו עוד כמה תשתיות, זה עושה שינויים. קצת על הנושא של ממשל זמין, הם כל שנה מפרסמים דוח של תאימות אתרי הממשלה לדפדפנים, לקח הרבה זמן עד שפיירפוקס נכנס, ובשעה טובה הם הכניסו גם את כרום וכבר את ספארי, כי הם הבינו שהשוק הסלולרי הוא מהותי, למרות שיש פה קצת בעיות עם העמודות והגרסאות לא מעודכנות, והדוח יוצא באיחור של 9 חודשים, כלומר הדוח של 2010 יוצא, סליחה, לא 10 חודשים, טיפה פחות, אבל יוצא כמה חודשים הרבה אחרי שהשנה הסתיימה, וזה, עד שיוצא הדוח זה לא תמיד מהימן. נתתי לכם קודם כל לראות מה זה ממשל זמין, את ראש הטבלה, כולם תומכים בהכל, נראה מעולה, אבל זה ממשל לא זמין, וזה סוף הטבלה. אתם יכולים לראות שיש לנו את משרד התיירות שתומך רק באקספלורר, ואגב, אקספלורר 7 ולא אקספלורר 8 ו-9 שיצאו בינתיים, אז חבר'ה, אנחנו צריכים משהו אונליין שאפשר לדווח בעיות, אפשר לרוץ קדימה. דוגמה נגיד מניסיון אישי, טופס למילוי, ימי מילואים במשרד לביטוח לאומי, אפשר רק אם יש לך אקספלורר. או שתמצא את הגרסת PDF איפשהו בצד, אם אתה רוצה טופס מקוון ואתה עושה מילואים, חביבי, אם יש לך לינוק זה לא עובד. מניסיון אישי, אני רודף אחרי החבר'ה האלה כבר 50 שנה, כולל פניות הציבור, כולל כל מיני, כולל להטריד שם עובדים שנמצאים בחופשה, אין שינוי. אומרים לך, כן, זה בתוכנית עבודה ל-2013, נראה פה, שם. זה בעייתי ואני חושב שזה אחד הדברים שצריכים לשים עליהם דגש. אנחנו נקווה השנה לעשות שיתוף פעולה בתקווה גם עם איגוד האינטרנט, גם עם גוגל ישראל שמנסים לדחוף את הנושא של סטנדרטים וגם עם מוזילה ולהרים איזה משהו קצת יותר רחב כדי לטפל קודם כל באתרי הממשלה שהם דברים ציבוריים ואני חושב שאני רוצה שהכסף שלי ושלכם ישרת את כולם ואחרי זה גם בשאיפה יותר אתרים פרטיים למרות שהגורמים המסחריים בדרך כלל מגיבים קצת יותר מהר
בעיקר שהיום לכל אחד בכיס יש היום איזשהו דפדפן שמבוסס WebKit, בין אם זה כרום, בין אם זה ספארי, או כל הדברים הדומים, או פיירפוקס. לאנשים בדרך כלל, או הרבה פחות, יש אקספלורר במובייל שלהם, ורצוי שכל הדברים יתאימו. מצד שני, יש גם בממשלה דברים שצריך לתת להם את הכבוד המתאים. בנושא של תפסים בממשל זמין, אתם רואים שיש לנו תמיכה גם בפיירפוקס, גם בלינוקס, בפיירפוקס גם על לינוקס וגם על ווינדוס, ואפילו הוא זיהה שאני על לינוקס וסימן לי את הנקודה שחורה ליד הגרסה המתאימה. הם עדיין לא עובדים פרפקט, והם קצת עובדים על הפרפקט 64 ופיירפוקס 5 וכל מיני דברים, אבל יש נכונות ואתה שולח להם דיווח שיש בעיה, ובגרסה הבאה זה מתוקן. יש חבר'ה שהם ממש בסדר בממשלה, עדיין לוקח להם קצת יותר זמן, או גם אם זה לא בדיוק בקצב שאנחנו רגילים אליו, שיש בנייה לליג שאפשר לקבל את התיקון טיק-טק ומערכת באגים פתוחה, שאתה רואה את הפתרון מיד. מצד שני, ואני חוזר לצערי לדוגמאות השליליות, יש גם ממשל קנייני, שמוציא מכרזים עם דרישה כזאת. All client workstation will be used Windows 7, and all servers will use Windows Server 2008. 2008, כן. בסדר, אבל כשממשלה מוציאה מכרז שדורשת מערכת קניינית, תסלחו לי רגע על הקפיצה אחורה. ראיתי למה המכרז, זה לא משנה למה. אבל ברגע שהממשלה, ודרך אגב זה לא המכרז היחידי, אבל ברגע שהממשלה מוציאה מכרז למערכת מסחרית שעולה כסף, אני לא חושב שהכותרת הזאת תיפטר מתישהו. כלומר, אתם רוצים לפתור את הבעיה של שיעבוד לאיזושהי חברה מסחרית, ומיקרוסופט אולי דוגמה קלה, אבל היא ממש לא הדוגמה היחידה, ויש מספיק ספקים שסוחטים פה את הכסף מהמדינה, ואנחנו לא נתחיל במצעד השמות. מה לעשות, העיתון בחר לי את הדוגמה הכי קלה. אז שום דבר לא ישתנה. אם הממשלה רוצה לעשות מכרז אמיתי, לכו, תאפשרו טכנולוגיה חופשית, אולי תדרשו טכנולוגיה חופשית, יש הרבה פתרונות יפים מאוד שעובדים. אם זה עובד לשבעה נדמה לי, ואת תפסו אותי במספר מתוך 10 אתרים הכי גדולים באינטרנט, אני חושב שזה יכול לעבוד גם לממשלת ישראל. וזה מה שיש לי להגיד על הכותרת הקודמת, ותודה פה לדורון על התמונה הנחמדה. וזה גם... הקרדיט עם השלט זה חבורה שקוראים לה אירה, היא לא חלק מהקהילה, אבל היא עשתה איזה, היא רואה חשבון. אני חושב שאני מוכן לתת לה כניסה חינם לאוגוסט פרימיום וחברות של כבוד בעמותת המקור. אני רוצה, אם אנחנו כבר בעניין של בלינוקס זה לא היה קורה, ודיברתי מקודם על שיווק, אני רוצה להגיד שאנחנו רוצים לפתוח תחרות לגבי עיצוב של סטיקרים וסיכות דש על בלינוקס זה לא היה קורה, כדי שנוכל לחלק. אז כל מי שרוצה להתעסק עם גרפיקה, יש לו הצעה. מוזמן, ואני מקווה שתוך מספר חודשים יהיה לכם את זה ביד, ועל הלפטופ, ועל השלטים, ועל whatever, ובטוקבקים זה כבר נמצא, אז שם זה לא בעיה. ושוב בעניין הזה, אנחנו הוספנו לסדרת מסלולים שלנו גם את הסדנת פיתוח למחאה החברתית, אז אתם מוזמנים. שאלות? משהו? טוב, אנחנו נעבור לשלב הבא בלוז. אדם?